שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת תרומה. משה מצווה את בני ישראל להביא תרומות למשכן, לאוהל מועד, הבית של הקדוש ברוך הוא במדבר. בפסוק כתוב, ויקחו לי תרומה. רש"י מפרש על המילה לי. שלי זה אומר שהתרומה חייבת להיות בכוונה תאורה דווקא לשם עשיית בית לקדוש ברוך הוא במדבר, ולא שיהיה איזה כוונות צדדיות אחרות, שזה יהיה מתוך כוונה תאורה להגדיל שם שמיים ולעשות לקדוש ברוך הוא את המשכן במדבר. נשאלת השאלה, למה הרש"י רואה צורך דווקא להדגיש את זה שזה חייב להיות בכוונה? ושאלה הזאת גודלת כשאנחנו רואים שהבעל שם טוב אומר שיש שתי דברים, שתי מצוות, שהדגש בהם הוא הקיום המעשי ופחות הכוונה. הראשונה זה טבילה במקווה. כתוב שאם מישהו נשפך עליו גל של מים, וכל הגוף שלו בתוך הגל של המים, אפילו אם בכלל לא התכוון לזה, לא היה לו שום כוונה עכשיו להיכנס לתוך גל של מים, הוא נהיה טהור. העיקר שהגוף שלו ייכנס במים טהורים, זה לא משנה באיזה דרך זה היה, קוים. נפל לך גל מהשמיים, לא יודע, נסחפת בצונמי, זהו, כן, יצאת ידי חובה, לא משנה מה התכוונת ומה רצית. המצווה השנייה, מצווה צדקה. העיקר זה עשייה. כלומר, אתה יכול לכוון, אתה לא יכול, אתה יכול לא לרצות, כן לרצות, לכוון למישהו זה, לכוון לא. תכלס, נתת, שכוח, קיימת את המצווה. עכשיו, על המשכן, כתוב הפסוק של עשיית המשכן, ועשיתם לי מקדש ושכנתי בתוכה. עכשיו, יש פה שאלה מאוד פשוטה, זה דקדוק פשוט, עברית. לא אומרים ושכנתי בתוכה, יש לנו, אנחנו מדברים על בניין המשכן, לא אומרים ושכנתי בתוכה, אומרים ושכנתי בתוכו, אלא. מוסבר ששכנתי בתוכה זה בתוך כל אחד ואחד מישראל. כלומר, אצל כל יהודי צריך להיות פה בפנים המשכן, בית לקדוש בו. זה אומר? שלכל יהודי יש את העניין של בכל דרכי חדאיהו, בכל היום, לא רק בזמנים שאתה באמת ספציפית בקלושה, כלומר שכשיהודי לומד תורה, אז ברור שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, אלא בכל היום יום שלנו, כל הוויה החיים צריך להכניס את הקדוש ברוך הוא. ופה, ברור שחשוב הכוונה. אז כשמוסבר הכוונה, לא הכוונה דווקא למצוות צדקה רגילה, כי בזה באמת זה כבר... אתה יכול להתכוון מה שאתה רוצה, נתת צדקה, אז כל הכבוד. זה לא קשור מה התכוונת. ושפה מדובר על צדקה למשכן שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. עלה בכל דרכי חדאיהו. אז פה העיקר זה דווקא הכוונה של הקדוש ברוך הוא. שבת שלום.